מכבי תל אביב כבר נמצאת בדרך למחנה אימונים ומשחקי ידידות ברחבי אירופה. אבל רגע לפני שזה קרה, הקבוצה ערכה את מסיבת העיתונאים המסורתית לפתיחת העונה. כל כלי התקשורת בישראל הגיעו כדי לראות את הסגל החדש, שהעמיד דיוויד בלאט לקראת העונה החדשה. כבוד לי לשבת איתכם עוד שנה ולהציג בפניכם קבוצה לוחמת, קבוצה חדשה, אבל קבוצה עם המון המון רצון ותשוקה לספק את האוהדים שלנו, לכבד את הנותני חסות שלנו, לחיות ולהיות חלק מההיסטוריה המדהימה שאתם רואים מסביבכם, שאנחנו יושבים פה במקום הנפלא הזה, ואנחנו מצידנו, ואני כמובן יחד עם הצוות שלי, ניתן את הכל על מנת להביא לכאן כדורסל אטרקטיבי, כדורסל טוב, על ידי אנשים טובים, עם אישיות טובה ונכונה ומייצגת גם את המועדון שבו אנחנו עובדים ואת המדינה שבה אנחנו חיים. היינו צריכים לבנות באמת קבוצה שהתחלפו בה הרבה שחקנים, ועשינו את זה, אני חושב שעשינו את זה בצורה טובה ושיש פה חומר שחקנים עם הרבה כישרון וסיכוי גדול להגיע לשלבים מאוד מאוחרים. הבשורה הגדולה הייתה לגבי מינוי קפטן חדש לקבוצה. אחרי שטל בורשטיין הודיע על פרישה לפני מספר שבועות, קיבל היום גיא פניני את סרט הקפטן. רק כשאתה אומר את זה, יש לי איזה צמרמורת, אבל קודם כל כבוד גדול. להיכנס לרשימה של שחקנים שאתה יודע שכל החיים רק רצת ופתאום אתה נמצא במקום הזה. גדלתי במקום הזה, אני יודע את המשמעות של להיות קפטן במכבי, יודע את הערכים, את האידיאולוגיה של המועדון, וזהו, עכשיו מחויבות עליי, אחריות, וזהו, אני מקווה להוכיח שמי שבחר בי ישמח מזה. אני רוצה לברך את גיא. גיא, אתה נכנס למשבצת מכובדת, כמי שאני מלווה את הקבוצה 54 שנים, ואני חושב על כל הקפטנים שהיו וראיתי אותם, אתה באמת רושם את השם שלך במשבצת מדהימה, ושיהיה לך המון המון בהצלחה. המטרות במכבי היו ונשארו זהות. לזכות בכל התארים בישראל ולהמשיך ולהיאבק בצמרת הגבוהה ביותר של הכדורסל האירופי. אני מאחל לקבוצה הזאת שתגיע להישגים לא פחות טובים מזו שבעונה החולפת. מאחל לכולנו שנה טובה, ברוכה ומלאת הישגים, וכמובן בריאות מלאה. אנחנו נצא מהעונה הזאת קבוצה טובה, אפילו קבוצה מצוינת, אין לי ספק, כי יש עם מי לעבוד פה. שחקני הקבוצה גם הם הגיעו למסיבת העיתונאים הישר מהאימון. היושב ראש שמעון מזרחי סיפר שיוגב אוחיון נמצא במגעים עם הקבוצה, אחרי שבורר מטעם פיבה קבע שהצדק היה עם מכבי לאורך השבועות האחרונים. שמחנו לקבל ביום שני האחרון בשעות הערב את הודעת מזכ"ל פיבה, לפי יוגב הינו שחקן תחת חוזה מחייב לעונת המשחקים 2012-13 במכבי אלקטרה תל אביב, ואין לתת לו כתב העברה לקובן או לכל קבוצה אחרת. אנחנו מאמינים שהדרך בין הדברות ליוגב לבינינו לפתרון כזה או אחר תימצא, וכדי לחסוך את השאלות שכבר נשאלתי בכניסה לכאן ובטלפון, אז אני מאשר שאכן היום הייתה פגישה במשרדי בין יוגב ונציגיו. בקבוצה קיבלו השבוע גם את שחקני הנבחרת, ועכשיו הכל כמעט ומוכן. מכבי תל אביב, מודל 2013, יוצאת לדרך חדשה. יש התרגשות. שלא יהיה לי את התרגשות הזאת, אני אפרוש. באמת כיף, תמיד זה אירוע כזה מכובד, עם אוכל נחמד בהתחלה, וכל המכובדים מדברים. אבל באמת יש תחושה באמת של דרך חדשה, של שנה חדשה, גם יוצא בדיוק כמה ימים ממש אחרי ראש השנה, ככה שבאווירת החג.